גדלתי והגרתי בגוש קטיף במשך 18 שנה. בשביל הרבה מהאנשים גוש קטיף זה סמל של מאבק, של מלחמות, כפר מימון, התנתקות. בשבילי גוש קטיף זה הבית, גרתי במושב גנור. המיוחד בגוש קטיף בתור ילד היה הדיונות והים. הדיונות שמרחבים בלי סוף, רצים, הולכים, יחפים עם גופיות, ולאף אחד לא מפריע כלום, חול בעיניים, חול בסנדלים, היינו חוזרים הביתה, מביאים את הארגז חול איתנו. בהמשך זה היה אותו דבר גם בדיונות, בים, רק עם רעשי רקע של פצמרים, יריות, מגים, צרורות, כבר הכרנו אדם לזהות בדיוק איזה, מאיזה כלי נשק יורים. את ההתנתקות עברתי בתחושה של עמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא הולך איתי יד ביד ואומר לי יאללה, אנחנו את זה עוברים ביחד. ממש זכור לי הקטע של היציאה מהגוש. אני לא זוכר הרבה מזה, אבל הגענו לצומת של נצר חזני שם, ופתאום אני רואה את כל הישיבה שם. הישיבה עם הרב שלמה והרב אלישע, כמובן שעצרנו שם, וכזה כאלה חיבוקים, גם מהרב אלישע, מהרב שלמה, זה היה ממש תפילת הדרך שלי. ובעזרת השם עוד נחזור לשם ונראה לילדים, לאחיה וישי, באיזה גן עדן אבא גדל. אני שילה רוזנשטיין, בן למיכאל ואסתר, גדלתי בגוש קטיף במושב גנור, שפונה עם הגירוש מגוש קטיף. בנוריי גדלתי עם משפחתי בין החממות לים. המציאות לא הייתה קלה, אך האמונה ועוז רוחם של האנשים נתנו את הכוח. היום הוריי מתגוררים בניצן ומחכים לבניית הקבע עם עוד רבים מהמפונים. אני מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-62 של מדינת ישראל לכבוד ולזכר ההתיישבות בגוש קטיף והתקומה שתבוא בעזרת השם, וכן לכבוד ההתיישבות והבנייה בכל חבלי ארץ ישראל ולתפארת מדינת ישראל.